שלומי, לך. די, נו, הולכים מאחורי, די. נראה לי זה טעות. מי אתה בכלל? תודה לי כאלה חאות ומפגר די! אמא! נראה לי זה טעות. מתקדם. די! וואי! שומע, אתה חי? מי שנשאר נגיד ממש. אמא! מתקדם. אוי, זה אתה! די, אל תשים אותי פה. די, די. גדול, גדול. הנה הוא. מה מצב? לא לשתוק, מה אתה מדליק אותו? מה אתה עושה? מה אני אגיד לו? האחרון תתנהל, מי זה האחרון? איפה האורות אבל? שלומי, אתה סגור בכלא, אתה יודע. שלומי, רגע, הוא יוצא בכלא, שלומי, ידעתי. אמא. גבי, תחזיק אותי! די! הנה הוא, בוא לפה, בוא לפה. הנה הוא, בואו. די. וואי, זה מכות אתה מביא, הרג אותי! איפה יש חצים? איפה יש חצים? שלומי, כנס פה. אין כאן, זה קיר, הנה, הורדנו, הנה, קדם. יחי, תחזיק כבר, אתה רואה את החולצה הבאה, לא, זה קיר. מה קיר? אין קצים פה. אח שלי, לאן? נמצא שם. לאן? איך יוצאים? כנס פה, אני אומר לך כנס, בוא. לך אחרי הרעש, לך פה, כנס, הנה, פה. לא אמורים להיכנס לפה נראה. שלומי, בסדר, ידעתי. די. זה כואב, הוא עושה אותך חבר. איפה הוא? הנה הוא עלה. אחורה. וואלה, בוא. אוי, הוא פה. די, נו. תן לי להיכנס, תן לי רגע לי לצדק. הוא יופכים בינינו! לא להתפטר, זה מסוכן, לא... בינינו! לא להתפטר, זה מסוכן, לא להתפטר. בולי, כנסו! האחרון ישראל. בולי, כנסו!
גדול, ליגה, באמת גדול. תרצו DVD של המסלול שלכם, אחד ב-50 או 4 ב-70. 4 עותקים ב-70 או אחד ב-50. רגע, זה נוסף ל-50 או לא? מה? זה נוסף ל-40 ששמענו בהתחלה? לא, זה לא... זה בלי שום קשר? כן. אם אתם רוצים 4 עותקים